בוקר מאחר, כן זה מן הקבוע, שמיניס תמיד בלי סמל, לכולם זה ידוע, ללוח מבחנים בכלל לא מסודר, פה בגרות ביום של המופע, תחול לוח שנה יום. סיברדיים בולטים בעין, לא נותנים להתבטא זרקנו זין, אל תגידו מה עשו ומה מותר לי, כי אני שמיניס תמיד עושה בית חרושת לציונים, לאף אחד פה לא אכפת מתלמידים, במקום להקשיב ולהתייחס אלינו, רק מהימים שכל הזמן הלך עלינו. יש לנו עכשיו חדשות לכם, בקושי פרסית בית יש השנה הסכם, אז תתרכזו טוב טוב כי לא נחזור פעמיים, שכבת מחזור מזיין לא רואים בעיניים. גונבים מבחנים מתוך הדר המורים, כולם קם לי פה מהמורים מתפלים, אישורי יציאה, קל לזייף, כי לטפס על השער זה נהיה מעייף, זה לא מורים רגילים אם הם זורקים חפצים, רבניות במקלט זה כמו קט נזירים, כנסו לתפילה משותפת, המנהלת רודפת, סתמי כבר עצתה מעייפת. קימם זין, קימם זין, קימם זין, זין בולטים בעין, לא נותנים להתבטא, זרקנו זין, אל תגידו מה אסור ומה מותר לי, כי אני שמיניסט, אני עושה מבלים. מסיימים י"ב, קצת וזה נגמר, עוד כמה חודשים בית ספר זה עבר, מסיימים י"ב, קצת וזה נגמר, עוד כמה חודשים בית ספר זה עבר, מסיימים י"ב, קצת וזה נגמר, עוד כמה חודשים בית ספר זה עבר, מסיימים י"ב, קצת וזה נגמר, עוד כמה חודשים. מאמינים, עוד פרק בחיים נגמר, עכשיו שמרו על הקשר חברים, התגבשנו, כולם יודעים, מחזור ממזיין כאן ולעולמים, מאמינים, עוד פרק בחיים נגמר, עכשיו שמרו על הקשר חברים, במסע התגבשנו, כולם יודעים, מחזור ממזיין כאן ולעולמים. בית חרושת לציונים, לאף אחד פה לא אכפת מתלמידים, במקום להקשיב ולהתייחס אלינו, רק מהימים שכל הזמן הלך עלינו. יש לנו עכשיו חדשות לכם, בכל שכבת י"ב יש השנה הסכם, אז תתרכזו טוב טוב כי לא נחזור פעמיים, שכבת מחזור מזיין לא רואים בעיניים.